נהיית אלעד יצהרי. נשוי לנועם, אב לשלושה קטנים, וגר בירושלים. ומה אתה עושה כיום? אני עובד בפניקס, בחטיבת השקעות. במשפט אחד, איזה סטודנט היית? הייתי סטודנט משקיען, שואב את הלימודים, באתי כדי ללמוד, באתי כדי לקבל כלים, ונהניתי מהלימודים. מה הכלים הכי משמעותיים שלקחת איתך מהתואר? בתואר למדתי לא לזלזל גם בדברים קטנים. יש אנשים שאומרים שמנהל עסקים זה איזשהו תואר כללי שלא לוקח אותך לשום מקום קונקרטי, ודווקא דרך קורסים לא הגדולים של התואר, אלא כל מיני נישות שפתאום למדת ופתאום משמשות אותך בחיים במקומות לא צפויים. בשלב הראשון, לפתוח את הראש ולראות רחם. מה זה בשבילך מרצה לחיים? זה מרצה שמביא את עצמו לתוך הלימודים. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? כן, דוקטור עידו קליר, אנחנו עדיין בקשר. עידו זה בן אדם מיוחד, אני חושב שמה שמאפיין אותו זה גם המקצועיות שלו, גם המבט שלו, גם האותנטיות שלו והכנות שלו והיכולת שלו לראות את הדברים כמו שהם. וכן, אפשר להגיד שהוא סוג של מנטור בשבילי, ואני מאוד מאוד שמח. אם היה את הלימודים שלא נורג בשביל זה, היה שווה. מה גרם לך להיקשר דווקא למרצה הזה? אני חושב שעידו מרצה מאוד מאוד גם מקצועי. אבל יש בו גם המון אלמנט אותנטי ויכולת חיבור אלינו. אני התחברתי אליו מאוד. זה דבר מיוחד בעיניי. הוא לא דבר טריוויאלי ולא דבר שאתה תקבל מכל מרצה. עידו באמת ראה את הסטודנטים, רואה את הבן אדם שמאחורי זה שמגיע ללמוד, ונותן לו את מה שלדעתו הדבר הטוב ביותר בשביל הסטודנט. לא, מה נשמע? אמרתי להם, אני פה בשבילך. מה הולך? איזה קטע זה, אה? מדהים. הייתי בחוץ, ראיתי את כל הרעיון. ואתה יודע, יש עוד סיפור אחד שאני לא יודע אם אתה מכיר. ביום שהלכת להתראיין לפניקס, הם דיברו איתי לפני, ביקשו שמות, אמרת להם, זה הבן אדם. ואז הם התקשרו כל הבוקר לדבר איתי בכל זאת, לשאול, כאילו, שאני אספר להם למה אתה מתאים. חזרתי להם אחרי הצהריים. אמרו לי, עזוב, לא צריך אותך, כבר קיבלנו אותו. זה באמת הצלחה גדולה. אני חושב שהקשר האישי הזה הוא באמת אחד הדברים המיוחדים. אמרתי גם לסטודנטים שהיו איתי, עזבו אתכם, תלמדו את החומר, תעשו שיעורי בית, תדעו את הנוסחאות, הכל בסדר. אבל תקשיבו למה בן אדם אומר, כי הם מביאים ניסיון שאין לכם אותו עדיין. תודה רבה, זה דבר ראשון, כי באמת זה לא מובן מאליו שמרצה מגיע ומשקיע, ובכלל יוצר את הקשר הזה ואת האינטראקציה ומעודד אותה. אנשים עם הניסיון, הם עומדים על המגדל בלב הגן האנגלי הזה ואומרים לך, תשמע, תלך פה, אל תלך שם, תחזור חזרה. וצריך את הבן אדם הזה, זה דבר מיוחד, זה קשר מיוחד, וצריך הרבה אמון והדדיות. הסטודנטים האלה, כמוך, שבאמת באים ללמוד, זה מבחינתי, זה מתנה גדולה. כי עם זה אפשר לעבוד, זה הסטודנטים שאנחנו רוצים, שבאים עם התשוקה הזאת ללמוד, אבל גם להיות שם, ואז אפשר לנהל איתם את הדיאלוג הזה. אתה אמרת משל, גם לי יש, יפנים אומרים, האורח יוצא, הוא לא, היציאה שלו לא נגמרת בדלת, הוא יוצא עד שאתה כבר לא רואה אותו, ואם אתה יכול לראות קילומטרים, אז הוא עוד איתך שם, אז אתה עוד איתי שם, ואתה עוד תהיה שנים. תודה רבה.